טוב חברים, אנחנו פה בוולוג ראשון וחדש. אנחנו עכשיו עומדים לבנות בית עץ על הרצפה. חברים, שהוא בעצם לא בית עץ, אבל הוא על הרצפה. אנחנו רוצים לעשות לנו פה אנחנו כבר ניקינו. יש לנו פה דשא סינתטי, יש לנו פה עץ אספד 80 טון בטון, יש לנו פה קרשים, קרש וקרש, יש לנו פה מקליט, ויאללה, אנחנו מנקים ונחזור אליכם. יאללה, ביי. טוב, עכשיו אנחנו עומדים לנקות מפה את כל הדברים, להעיף אותם. תראה שאני מנקה, אבל די. תראה שאני מנקה. טוב, נו, רואים? יאללה, בואו. אני אזיז את המפוח עלים. חברים, אני אשנה פוזה. אני אפזע אותנו. תראו בינתיים זו התוצאה שלנו. אמא לא הראה עלינו, חברים. חברים, זה לא חינוכי. אנחנו צריכים חינוך פה. באמת פדלו. חברים, אנחנו נחזור אליכם שנסיים את כל הניקיון. שהם יסיימו, כי אני בינתיים נח. חברים, אנחנו עוד שנייה מסיימים לנקות. נראה לכם פוזה מהצילומים שנקבלו. טם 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 טם. חברים, קבלו עכשיו איזה ניקיון עשינו. קבלו. ניקיון מופת, למופת. אנחנו צריכים עוד קצת. רק נזיז כמה כבלים והמקום הזה יהיה מצוחצח. יאללה, ביי. טוב, עכשיו אנחנו עומדים, ניקינו קצת, אנחנו עומדים לשים את הסינתטי מעל. יאללה, נשים את זה לכם בהילוך מהיר. ומוס. עכשיו יאללה, שמים את הדשא סינתטי. דשא סינתטי ראשון. בואו נשים מהפכה ענקית לדעתי. לא. תעזור לשים את זה מהפכה. אבל אל תסתיר. לא, תעשו אחד. יאללה. לא, נשים על הקצה. פה זה יותר חשוב. רגע, שראשון. רואים לך את הטסק. עכשיו בוא נשים את זה פה, ואז זה יגיע עד רחוק, אתה מבין? כן, אני מבין אותך. לא, אבל בוא נשים... צריך לשים את זה לצד, כי אתה משנה. כן, זה טוב. איזה תעבור שם. וואו, עונשי שירי וגצת גורם אני פה... לא, פתאום עדיף את זה שני, תחשוב. כי אנחנו... לא, נשים תופו, לא? לא. כאילו פה קודם, אבל נעשה את זה בסוף, קודם צריך פה יותר לעשות. מה עושים במלכות האלה, אבל? שים תפו. זה לא קשה. רגע, טוב. חברים, אנחנו פה סיימנו. הם קבלו איך יצא. פוזת סיום, חברים. הנה ככה יצא פה. זה איך יצא לנו. הנה המסבירן. שמנו פה קרשים. נקיעו את המקום הזה מאפס, כאילו שתבינו. כן, מאפס. לפני הסרטון, תבינו. לא, אבל אנחנו פה סתכלו, אנחנו עושים פה דשא סינתטי אחרון, פה בכניסה, שנסיים לפנות הכל. אז יאללה, ביי. עושים שינוי ואנחנו מביאים קרש, וואו, ענק. מעבירים אותו לפה. מה זה? סלמנדרה, אחי. יש פה סלמנדרה. אתם רואים? יש פה סממית קטנה. איך נעיף את הסלמנדרה הזאת? היא תעוף לבד, לא. אני יכול לאכול אותה אם אתה רוצה. איפה היא תלך לבד? תקבל טראומה. כי סלמנדרה הזאת הלכה. היא לא הלכה, תאכל אותי מלא. תהיה בפרק קטנה. יאללה, אני עכשיו אעזור לו להרים. בואי נתאר לך להכל. סליחה שאני אומרת את זה. טוב, יופי של קרש עץ. בוא נשים גם כמה חשים פה נסדר את הפוזה. אנחנו ביוטיוב, נכון? יאללה, כאן יש לנו בעצם את המדף, אני אקרא לזה, אנחנו רואים פה פופים ודברים מגניבים. וכן,
זאת בעיקרון הזולה שלנו. גם יש לנו פה עוד 2 לוחות. חברים, אנחנו פה שמים זה, והתכנון שלי הוא לשים פה סלוטפ, כל זה רואים, ואז זה יחזק, אוקיי? אז נחזור אליכם. ביי! פה רעיון לטלטלוז' חברים. אוקיי, אנחנו שמים את הסינתטי הזה שהוא גדול, פה. פשוט נשים אותו פה, ואז יהיה כזה כמו שביל כניסה. כן, שביל כזה כניסה כמו בבתים היוקרתיים. נכון. לנו אין בית. פה אישי, אנחנו הומלסים, אם אתם רוצים, רגע, אם אתם רוצים שנשען בבית הזה, תכתבו לנו בתגובות. אם אתם רוצים שנעשה סרטון, שנהיה פה. שים לייקים על הסרטון, אנחנו עושים סרטון של לילה שלם שאנחנו שורדים פה. 50 לייקים, אוקיי? 50 לייקים וגם 20 תגובות, ואנחנו נשנים פה. יאללה ביי! חברים, עכשיו מנקים. גם צריך בוט נער את הזה, נער שמנקה את זה. נער הכל. ונערו את הסינתטי. בואו נער את זה. טוב, חברים. אולי נזיז את הצידה שיהיה לנו מקום לדשא. לא צריך. טוב, אנחנו נקים הכל נעלים ונשים את הדשא. נחזור עליכם. אחרי שהוא יהיה מוכן. עכשיו אנחנו פה בודק פותחים את זה. פותחים את הדשא. וואי, תשמעו, זה קצר רצח. כן, לא נורא. זה סתם יהיה כזה משהו. אוקיי, פותחים את זה. ככה נראה את הכניסה. נצמיד אותו. יופי. אני אראה לכם מה אנחנו עושים. כאן, הנה חברים, זה נראה בינתיים טוב. עכשיו אנחנו גם לוקחים פה ויש לנו פה את זה. נשדרג את זה עוד בהמשך הסרטון. עם זה אנחנו הולכים לשים בתוך אוקיי, לכל מיני דברים. נגיד פה, כי אם אנחנו יושנים פה, אנחנו צריכים דברים. ואז נוכל לשים פה אוכל כן, כל מיני לזרוד. ודברים כאלה, וגם ואנחנו עושים סרטון רק אם אתם עושים את כל הדברים שאמרנו. 50 לייקים ו20 תגובות. תציעו גם רעיונות לסרטונים בשורטים. יאללה חברים. אנחנו נחזור לכם שהכל פה יהיה נקי. כן, עכשיו אנחנו נקים, אבל אני חשבתי על משהו, בגלל שיש לנו פה מין שטח לא רצוי, בוא נגיד את זה, שיש פה כאילו אנחנו לא צריכים, אז נוכל לשים את זה שם, מה? תראה. את זה, את זה, אוקיי. תראה להם. הנה, את זה הוא רוצה. צלם אותי, אוקיי, בוא נראה מה הוא עושה. ולהיק, אוהב לי. לא נורא. לא, אבל אתה יכול לשים את זה פה על הקיר שיראה יפה. צודק. טוב, אבל תשאיר מקום להיכנס. פה זה יהיה מזל טוב. ופה אנחנו צריכים, אנחנו נחשוב ואנחנו נחזור אליכם מה יהיה כאן. אוקיי, עכשיו מצאנו רעיון, נשים פה את הדשא הסינתטי. ואנחנו לא באמת צריכים שביל. וואו. טוב, רגע, יש לי רעיון, אולי תקח שנייה. כבר הבודקה שלנו נראה יותר טוב. פה זה בואו נוכל לשים פה נגיד, נוכל לשים מאכלים, לא, אבל אנחנו חייבים דלת, כי אם אנחנו נשאל פה, חייבים דלת. אנחנו נמצא פתרון לדבר הזה. זה למרות שלדעתי זה מספיק. בדבר הזה אנחנו נמצא משהו ונגיד לכם. יאללה ביי. פה רעיון לנבו. אוקיי, אנחנו נבו. נוכל לשים פה תלפות. לא, אבל שימו את זה תביאו עוד איזה לוח יש אולי פה אם משהו? יש לנו. בואו נחפש משהו במזבלה ונחזור אליכם. רגע, יש פה רעיון, תגיד. זה בעצם יהיה ככה כנראה, אם תעשו את כל המטרות, ככה נשען בערך. ואז שרוצים להיכנס לבצע, שים ככה, שם את זה פה, ואז יש לנו בעצם כניסה. אבל רגע, יש לי רעיון. זה אמור לא לזוז בכלל. תראה. נו כן. אני חשבתי לחתוך כאן, ואז לסגור גם פה למטה, ואז יהיה כזה כמו החור לכלבים שאנחנו יכולים לסחול ולהיכנס. וואי, זה טוב. כאילו אתה רוצה שיהיה פה כזה. תחשבו שיכולה להיכנס לפה איזה חתולה. חתולה לא יכולה לקפוץ מזה לפה. כן. למשל, עדיף לי שיהיה ככה כבר.
אנחנו מעדיפים, אז החלטנו החלטה, מעדיפים להישאר. ואנחנו מחליטים להישאר. טוב, אנחנו... נשנה עוד כמה דברים ונגיד לכם מה אנחנו עושים. כן, אנחנו נשנה דברים, ובשנייה שנשנה, נגיד לכם. יאללה. אוקיי, זזתי לפה. אז בסוף החלטנו שלושתנו גם לישון פה. אז תפרגנו בלייק. אנחנו עומדים לעשות את זה בסרטונים שונים, אבל כאילו נחבר את זה. אנחנו כאילו בסוף נחבר את זה לסרטון אחד, אבל נצלם את זה, כי עכשיו עוד לא 8, כאילו. עכשיו 7:34. כן. אנחנו כל שעה בלילה נצלם לכם. כן, אוקיי. בואו נראה להם מה שמנו בינתיים בקופסה. אוקיי, אז תפתחו עכשיו פה תפתחו את את הדרך. יש לנו פה את הדשא. הדברים. ופה שמנו במבה, חטיפים, מלא גומי. שלנו ללילה. פריימים, פופים, וכל מיני משחקים. קלוסם, קלידן גרית, פירמידה, שפריצר, קליקר, כל מיני דברים, נראה איך לשרוד את הלילה, חברים. כן, זה יהיה עומד להיות ממש קשה, אבל יבואו לנו מלא חיות. כן, יכול להיות שיהיה פה אפילו ג'וקים ודברים מגעילים. תישארו בסרטון, מה שנקרא, בשביל לראות איך יקפוץ עליי ג'וק. או עליי. וואלה. טוב, מה שנקרא, או שלא. נתראה בעוד שעתיים. ביי. אנחנו עכשיו לא יודעים כל כך, נראה לי נשים כאילו קריות ודברים כאלה. ואם אתם רוצים לראות שוב את הבית, קבלו. אז חברים, פה יש לנו את המונטאז'. יש לנו פה את זה, הדלת שפתוחה כבר, כי אנחנו חטיפים, בלה בלה בלה, פריימים, פופים, עכשיו קבלו, פה זה למעלה. יאללה חברים, נתראה בלילה.